לילה טוב, עם ישראל היקר, מה שלומכם? שבוע חדש, כבר היום הראשון כבר עבר והלך לו, אבל אנחנו בתוכנית הראשונה של השבוע. מרימים פריסקופ ומסתכלים מה קורה מסביב, אופ, רואים את בני גנץ, רואים אחרים. חגיגה! אבל כשאנחנו יצאנו ככה מהמים עם הצוללת, מה ראינו? בחירות, זה מה שאנחנו רואים מול העיניים. וטוב שכך, מאוחר, אבל תמיד טוב שקורה, גם אם זה מאוחר. העיקר שסוף סוף נצא מהממשלה הפתטית פריטטית הזאת, ומכל הדברים האלה מסביב. נעסוק כאן בהכל, השאלות שלכם. כל מה שיש כרגיל, האולפן הפתוח, פותחים שבוע חדש עם האורחים היקרים שלנו. עורך דין, יורם שפטל, אלן. ערב מצוין, שבוע טוב, תוכנית ראשונה להשבוע, וסדר היום גדוש. גדוש מאוד. ועורך דין ארי שמאי, בפעם הבאה תשב כאן, כי תמיד אני יש לי ככה נטייה ימינה, ואני רוצה להתחיל איתך לפעמים. בסדר, אני באתי פה לנוח, נותן לשפטל לדבר. מנוחה ושמחה אור ליהודים, אחרי שבת. עוד מעט נדבר גם על התפילה הזאת בתל אביב, שכן, יש הרבה על מה לדבר. אני שם עוד מעט. כן, עוד מעט, אבל בואו נגיד קודם כל ברוך השם על פולארד. אוסרו המגבלות, ברוך אגב... מודה שבועים ומתיר אסורים, זו הברכה הכי יפה ביהדות. אין ברכה לגמרי, יפה ממנו. לגמרי, ואגב, לא, יש כאלה שהם נגד זה, עוד מעט אנחנו נדבר על זה, אבל שוחחתי עם עורכת דינו בישראל, והיא אומרת שבתוך כמה שבועות הוא מתכוון לבוא ארצה, עד אז הוא לא מתכוון להתראיין, וטוב שכך אגב, לצאת מאמריקה, להגיע לארץ, לא לדבר לפני... להבטיח עם הרגליים ככה על קרקע יציבה ולהיות כאן. מכיוון שאני קראתי, הוא כתב, הוא מסר גם, שהוא יגיע לארץ אחרי שאשתו אסתר, נכון? כן, היא צריכה לסדר לה את הסידורים הרפואיים פה, כי היא... כל הפרוצדורה, נכון. כל הפרוצדורה, היא חולת סרטן, ואני כבר אומר לך, שביום שיסדרו את זה, אנשים יתחילו לדבר למה נותנים לה, מה זה חוק השבות, הוא גזעני, אני כבר מכין אתכם למחאה הגדולה הזאת שתתעורר עוד כמה שבועות. כן, ראינו כבר אפרטיב קטן מזה, אנחנו נדבר על זה בהמשך, כן, יורם? התייחסות שלך, קודם כל, אתה הופתעת מזה שהוסרו הגבלות? כי אמרו אמריקאים קשים ו... לא, לא, אבל צריך לזכור, כשאנחנו עכשיו סוף סוף פולארד חופשי, צריך לזכור מדוע הוא נידון למאסר עולם. הוא נידון למאסר עולם בגלל מעשה שטן של יהודון משומד, קספר ויינברגר, יימח שמו וזכרו, שהגיש לשופט פתק, שהשופט אמר שעל סמך הפתק הזה הוא דן אותו למאסר עולם, ועד היום איש לא יודע מה היה כתוב בפתק הזה. וכל ניסיונותיהם של כל עורכי הדין במשך כל השנים הללו, לרבות אלן דרשוביץ', לגלות מה היה באותו פתק של המשומת שונא עמו ושונא ארצו, שונא עם ישראל, קספר ויינברגר, עד היום העניין הזה לא התגלה, ואני חושב שזה משימה עליונה שעם ישראל צריך להציב לעצמו, לחשוף את אותו פתק היום ונורא שהביא לכך שהוא קיבל מאסר עולם וריצה 30 שנות מאסר תמימות. אתם שניכם מייצגים בתחום הפלילי ועוד. מה עובר על אדם שנמצא כל כך הרבה, מה כבר נשאר? אני יכול לדבר רק על יגאל עמיר, כן? ויגאל עמיר הוא מאוד מאוד, להבדיל, כן. מאוד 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 חזק. הוא באמת ובתמים מאמין בעולם הבא. כל אלה שאומרים, נגיד לשלמה ארצי, יש שיר אחד משוגע ירה בראש הממשלה. אני רוצה להגיד לשלמה ארצי, שאם שלמה ארצי, יגאל עמיר ואני, ניכנס בפעתי שלוותה, ותהיה רק מיטה אחת פנויה, אני יודע מי יוצא. יגאל עמיר, המאבק הוא ביני לבין שלמה ארצי. הוא לא משוגע. הוא איש חזק מאוד, אבל זה, אתה יודע, אנשים עוברים את זה. על פולארד, כפי שאני קורא בין השיטין ובין השורות, נראה לי שהוא סבל מאוד במסר. אני חייב להגיד משהו ליורם, שלא יהיו לך טענות לקספר ויינברגר, הוא מייצג את ארצות הברית, עמו בתפקידו היה ארצות הברית, שיהיה לך טענות נגד שמעון פרס, שהעביר להם כל מיני מסמכים, ונגד רפי איתן. אנחנו צריכים לטעון נגד עצמנו, ולא נגד הקספר ויינברגר. גם האפשרות להכניס אותו מהר לפנימה. אני לא מסכים. תראה, לא הייתה למדינת ישראל שום אפשרות אלא לשתף פעולה עם האמריקאים בכל הנוגע למעשיו של פולארד שהופעל על ידי מדינת ישראל. לא לשכוח את זה לרגע אחד. זה ברור, אז מה זה לא הייתה ברירה? הופעל על ידי מדינת ישראל. מדינת ישראל, ברגע שהוא נתפס, לא הייתה לה כל ברירה. מערכת היחסים עם ארצות הברית הייתה נהרסת לחלוטין. עשו דברים גם מעבר, לא מדבר רק על זה. אם ישראל לא הייתה משתפת פעולה עם ארצות הברית, זה עלול היה להרוס
לחלוטין את מערכת היחסים של ארצות. אז מה ציפית? שבגלל שקספר ויינברגר, האבא של הסבא שלו, היה כנראה באיזה עיירה בגליציה, שהוא יהיה בעד פולארד יותר מאשר מדינת ישראל, יורם? סליחה, לא ביקשתי ממנו שיהיה בעד פולארד, שלא יגיש פתקים חסויים לשופט, במסגרת הטיעון המרכזי לעונש. זה הוא למד מדבור אחר. וזה הוא עשה משום שאריז המשומן. אוקיי. ואחרי משומן אומרים מה שאומרים. כן, לא כאן. בכל מקרה, בואו תראו מה אומר עבריין מורשע. מה הוא אומר בעניין של פולארד. שימו לב, אהוד אולמרט. אני מעדיף שעם כל הכבוד הוא יעלה לארץ, אנחנו לא חייבים לו כלום. סליחה, הוא היה מרגל של מדינת ישראל, עשינו מה שיכולנו כדי לדאוג לו כשהוא נתפס, הוא עבד תמורת כסף, בהרבה מאוד כסף, הוא לא היה איזשהו מתנדב ציוני שבא והקריב את חייו, בואו לארץ יעצים את הנזק שהפרשה הזאת גרמה לנו. אני רואה לנכון לומר את הדברים האלה בצורה הכי חדה, כי אני רואה איך הנוכל שעומד בראש הממשלה היום ינסה לעשות חגיגה מבואו של... הוא יקבל אותו בשדה תעופה. שמע, זה פשוט... הוא אוהב לא, כסף, לא, מדבר לא, על כסף. זה פשוט, כן. זה פשוט מדהים, כי האיש הזה במשבצת. הרי ברור לך שאם לפני 14 שנה, שהוא היה ראש ממשלת ישראל, היו שואלים אותו על פולארד, הוא היה אומר, אנחנו עובדים על זה, הוא לא היה אומר, הוא ככה והוא ככה. בגלל שהוא יודע שיכול להיות... במוחו הוא חושב שבנימין נתניהו יעשה איזה גרם צ'יק יחסי ציבור על השחרור של פולארד, ואני אומר לך שהוא לא יעשה, אוקיי? אני אומר לך שהוא ממלכתי והגון ומאופק והוא לא יעשה. רק בגלל זה האיש הזה פתאום יוצא ותוקף את פולארד כאילו הוא אייב שלנו. זה פשוט מדהים. תשמע, החוצפה של הצורה... להגיד הנוכל. תראה, הרי במי מדובר? אסיר משוחרר, עבריין סדרתי, אוכל שוחד, מגרש יהודים, פושע פוליטי, מהמעלה הכי גבוהה. הוא בא וקורא לראש הממשלה שלא הורשע בדבר, שכל אדם עם טיפה אובייקטיביות יגיד לך שהוא קורבן לפוטש פוליטי במסווה משפטי, הוא קורא לו נוכל. אם נתניהו נוכל, מה הוא אולמרט? אם נתניהו שלא הורשע בדבר, שלא נקבע לגביו באופן מוסמך כלום שלילי מההיבט הפלילי, הוא מעיז לקרוא לו בחוצפתו, בעזות מצחו, הטיפוס הנאלח הזה, האסיר המשוחרר הזה, קורא לנתניהו נוכל. אז מה אתה, אולמרט? מה אתה אם נתניהו נוכל? אין מילה במילון שתתאר את השליליות שבך. אין מילה כזאת במילון שתוכל לתאר את זה. דרך אגב, גם אם אין מילה כזאת במילון, סליחה. אפילו לא ביידיש, אני בטוח שאתה מסוגל להמציא, אבל תחשוב עד השבוע הבא. זה ייקח יותר משבוע. נויכל גדול. כן. טוב, אבל שמעתם, הוא אמר שגם לא... דאגנו לפולארד, הוא אומר, דאגנו לו. דאגנו לו המון. מה זה דאגנו? אתה יודע... עם דאג. אתה יודע, אליי פנו במשך השנים כל מיני גורמים, לרבות אשתו וכו'. אני למשל נדהמתי לשמוע שכל המסעות של אשתו כשהיא הייתה כאן, לכלא בארצות הברית לבקר אותו, היו על חשבונה. הממשלה לא נתנה שקל. מה, רק כדי שהאמריקאים לא יגידו שאנחנו... לא יודע, אני לא יודע למה, אני לא נכנס... היהודי עשה את שלו, היהודי יכול ללכת. אפרופו כמה עזרנו לו, אשתו, כל פעם שנסע לארצות הברית כדי להיפגש איתו, עשתה את זה במימון שלה או בתרומות פרטיות. שקל אחד מהמדינה אף פעם... לא קיבלה אשתו בכל המסעות שלה לארצות הברית כדי לבקר אותו. והנוכל, הרמאי הזה, אולמרט, כן? קיבל המון ומה עשו וכו' וכו'. עבריין סדרתי, אסיר משוחרר, אוכל שוחד, והוא קורא לראש הממשלה נוכל. טוב, והוא גם יראה איך פולארד יגיע עוד כמה שבועות לישראל, ועם שלם יחגוג. את ההגעה שלו לארץ. חצי ים, אצלנו הכל תמיד חצי ים. באמת, כואב הלב על ה... הכל זה הפועל מכבי. כן, האמת, לא חצי, לא חצי. לא, ברור שלא חצי, אתה יודע מה התכוונתי. רוב העם לגמרי. השמאל הוא בין חמישית לרבע. בין חמישית לרבע, ודרך אגב, השמאל המוצהר לא קיים בכלל. כי כחול לבן
הם שמאל מובהק, אבל מה? הם מתביישים לומר שהם שמאל. אז הם מכחישים את זה. השמאל המוצהר היום זה מרץ והעבודה, שניהם ביחד ארבעה מושבים בכנסת. טוב, וגם ההפסקה המוצהרת כאן, אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נשוב. אנחנו מרימים פריסקופ ועוברים לסיפור המרכזי. שמע, בני גנץ, אותו אחד שאמר לא מזמן שהיועץ המשפטי לממשלה החליט שאין שום דבר בנושא הצוללות, אז אין שום דבר. והוא היום פועל להקמת ועדת חקירה. טוב, קודם כל, מה שהוא אומר שהוא החליט להקים, אין לזה שום קשר עם המציאות. הוא מדבר על ועדת בדיקה ממשלתית. דעקה שוועדת בדיקה ממשלתית לא תקום בשום אופן. מהסיבה מאוד פשוטה. אין רוב בממשלה ורק הצבעה של רוב בממשלה יכולה להקים ועדת בדיקה ממשלתית. זאת אומרת, זה ועדת בדיקה של כלום. עכשיו, קודם כל, הקמתה של מה שקיים, כלומר, כלום, גם כן בשקר יסודו. כיצד הוא מנמק לאור מה שציטטת מפיו, שהוא אמר אך לפני זמן קצר ביותר, כיצד הוא מנמק פתאום את התפנית? הוא אומר, הוא נחשף לאחרונה למידע חדש. ואני אומר, זה שקר מוחלט במצח נחושה. יועיל נא לגלות לעם ישראל, מהו אותו מידע חדש שהוא נחשף אליו לאחרונה. והיועמ"ש לא נחשף. זה כן. שקר מוחלט. רק הוא נחשף. שקר מוחלט מהמילה הראשונה עד המילה האחרונה, כמו השקר שלו, לעולם לא נלך לקואליציה עם איבא יזבק. כל הפוליטיקאים, אותו הדבר. כל הפוליטיקאים משקרים. להזכירכם, אחת מהתוויות שבשמן כחול לבן רצה, הייתה להקים ועדת חקירה, ועדת בדיקה, מה שאתם לא רוצים. אבל שמע, אני חייב להקריא לך יורם, עורך הדין נועם שרבית, ממלא מקום ראש מחלקת הדוברות במשרד המשפטים, הודיע היום, ודרך אגב, לוועדה הזאת לא יהיו שום שיניים ושום סמכויות, הודיע בפירוש שהיועץ המשפטי לממשלה קיבל הערב את פניית ראש הממשלה והחליפי ושר הביטחון על החלטתו להקים ועדת בדיקה בעניין רכש הצוללות, והשעית בראשות השופט סטרשנוב, כבר מינו, כבר קבעו והכל, אבל זה תשמע, אין להם סמכויות, אין להם כלום. אותי זה משעשע. כמו שאני לא אוהב שאנשים עוברים ממפלגה א' למפלגה ב' למפלגה ג' לפני ואחרי הבחירות, אני לא מבין בכלל ואני לא מדבר פה על ימין שמאל. איך יכול להיות שאתה יושב בקואליציה ואתה מקים ועדת בדיקה שאתה חושד שהוא הפושע, אתה חושד שהוא בוגד, אז מה אתה יושב איתו בקואליציה? אבל שוב, גם בסוגיה הזאת, נכון לרגע הזה, הנוכל הגדול זה מנדלבליט. הכיצד? כאשר התנהל הליך אזרחי שהוא נושק לתיק הפלילי נבח שהתנהל נגד שרה נתניהו. כן. בא מנדלבליט ואמר, הכיצד? איך אפשר לנהל הליך כאשר מתנהלת חקירה פלילית? חכו. עכשיו, שים לב, הרי כרגע אנחנו נמצאים בעיצומם של השימועים בפרשה של הצוללות, בעיצומם של השימועים. אפשר לזמן אף אחד. בא ראש הממשלה החליפי הזה, שהוא גם בור ועם הארץ מוחלט בענייני משפט, בור ועם הארץ גמור, מודיע על הקמה של ועדת בדיקה ממשלתית, אחר כך הוא בא לבקש את הצעתו של היועץ המשפטי במקום קודם. הוא לא חייב לקבל את הצעתו, אבל הוא צריך לפנות אליו קודם. אתה קודם מבקש עצה לקראת מה שאתה הולך לעשות, ולא קודם עושה, ואחר כך בדיעבד מבקש עצה. אבל שימו לב, הוא פנה למנדלבליט, ומנדלבליט על המקום היה צריך לומר לו, אדוני, כרגע אנחנו עוסקים בשימועים. אז אולי זה מבושל קודם, כל הפנייה והכל ביחד. לא, זה, עוד מוסיפים. אני לא יודע מה מבושל ומה לא מבושל. אני יודע שמנדלבליט היה צריך לזרוק מכל המדרגות את אדון גנץ ברגע שהוא פנה אליו. הוא עשה כל דבר חוץ מלעשות את זה. לכן גם בעניין הזה הוא הדמות הכי אפלה. לא, לא יש גנץ, תוספת. גנץ הוא בור, בין השכחות השכחה. כן. אין לו מושג בדברים האלה, הוא לא יודע מה הוא משפט, הוא כן. לא יודע מה הוא עושה בכלל. הוא בכלל לא יודע מה זה ועדת בדיקה ממשלתית. הוא לא יודע מה זה.
כי אם הוא היה יודע מה זה, הוא לא היה קורא למה שהוא עשה, ועדת בדיקה ממשלתית, כי הממשלה עוד לא עשתה את זה. לא, רגע, אבל... הוא בור ועם הארץ בעניינים האלה. יורם, טוב שדיברת על מנדלבליט, כי יש המשך להודעה, לא רציתי להקריא אותה בגלל קוצר הזמן. אז הוא כותב ככה, ככה הוא כותב, שרביט, שרביט, פעם היה שחקן כדורגל בפועל תל אביב, קראו לו שרביט. אז זה שרביט, אתה מבין? אני לא יודע, חלוץ טוב. בקיצור, נוכח ההשקה בנושאים שונים בעבודת הוועדה לבין החקירה הפלילית שנועלה בפרשה המכונה פרשת 3000, היועץ המשפטי יעביר את הנחייתו המשפטית לגבי עבודות העבודה ושדות פעילותה בשים לב לצורך. זאת אומרת, הוא יעביר, הוא... אדוני, הוא לא זרק אותו מכל המדרגות. כן, בסדר. הוא לא זרק אותו מכל המדרגות. הוא תומך בהקמה. אבל הם מאותה מפלגה, מה אתה רוצה? במילים אחרות, הוא אכן תומך בעקיפין במהלך המגוחך האווילי הזה, שבכלל לא הבשיל למה שהוא נקרא. אז אני אשאל את שניכם, האם בגץ, ראש הממשלה בפועל, יכול להכריח את הממשלה... אתם עושים פה פוליטיקה ולא רוצים להקים את הוועדה הזאת? אתם חייבים להקים. אני יודע שזה שאלה... לא. אם זה מתוכנן אולי, לכאורה, עם היועמ"ש, אולי יש תכנון מעל היועמ"ש. טוב. מי יודע? לא. תראה. הרי זה לא הגיוני שיעשו את... עד כדי כך הם לא יתרחו. תשמע, ההודעה הזאת שבאה מכיוון היועמ"ש, היא לא הגיונית הרי. תסכימו איתי. היא לא הגיונית, כי הוא צריך להגיד לו, תשמע, זה ממשלה, לא רק שלא הגיונית, היא סותרת, איך הוא פעל באותו... אז אם היא סותרת, אני זורם איתך, אם היא סותרת, אולי עושים כן את המהלכים האלה, מי יודע? תראה, אולי, אני לא אוהב לדבר ולקבוע מסמרות בדברים שאני לא יודע את העובדות ולא יכול להוכיח אותם בעיקר. זה נכון שדוס יסי פשטינג צריך פינדוס, זה מסריח מזה. בתיאוריה. כן, אני אומר, אני לא... אבל אין כל ראייה... לעניין הזה, אחד, שתיים, בגץ לא יכפה על הממשלה להקים ועדת בדיקה ממשלתית בסוגיית הצוללות. לא יכפה בשום פנים ואופן. הוא לא ייכנס בנעליה. לא יכפה בשום פנים ואופן. אז מה העניין של ההודעה הזאת שבאה מכיוונו של היועמ"ש? כדי לעשות עוד איזה קטם? כדי להראות שיש עוד משהו? להלחיץ את נתניהו בנקודה נוספת. כל דבר... שיכול להזיק לנתניהו, היועץ המשפטי לעולם לא ישים רגל כדי... אז לא יכול להיות שההודעה הזאת באה ממקום כזה, שאני עושה הכל בתיאוריה, שאמרו לכאורה לבני גנץ, תגיד שמצאת עוד משהו, ואז יהיה תירוץ לי ליועמ"ש, להגיד, אוקיי, כן, נמצא עוד משהו, ובוא נפתח בבדיקה. יכול להיות. אני עושה אחד ועוד אחד מאוד פשוט. יכול להיות, אבל על יכול להיות אי אפשר לבסס כלום. מנדלבליט הרי קבע, מנדלבליט, בוא. מנדלבליט הוא הראשון שיש לו בסופו של דבר אינטרס שיגידו שלא נפל רבב בנתניהו, כי הוא היה זה, להזכירכם, שאמר כבר בתחילת החקירה, נתניהו לא חשוד אפילו. לגבי הצוללות. לגבי הצוללות, בוודאי, כן. הרי מה כל הסיפור? טוב, אוקיי. שוב, רגע, ושוב, כאן המקום להזכיר... סבולות צוללות, האיש, הוא הגיע ללוויה של... כאן כן. המקום להזכיר מה בכלל הביא לציבוריות הישראלית את השם פרשת הצוללות. וזה לא אחר מאשר מעליל העלילות הסדרתי, האפס הפרשני, אדון דרוקר, שאמר כך, כהי לשנה, הזמינו צוללות סתם, הזמינו ספינות סתם, למה? משום שהבן דוד של נתניהו הוא העורך דין שיעשה את החוזים. כן. מאחר ומדובר במיליארדים רבים של דולרים, שכר הטרחה הוא עשרות רבות של מיליונים דולרים. והאתנן הזה התחלק חצי-חצי בין עורך דין שמרון לבין נתניהו. זוהי פרשת הצוללות. אני לא חושב שהוא אמר את זה במילים האלה. אמר את זה שחור גבי לבן. אבל מצד שני, יורם. שחור גבי לבן. תראה. זוהי פרשת הצוללות. זה ברור. מצד שני, יורם, דעתך נוחה מזה שהבן דוד היה סוכן. דעתי בסדר. דברים כאלה נעשו, אם אתה שואל אותי. תראה, נגד הבן דוד...
אחרי חקירה שכל מטרתה הייתה להפליל, לא מצאו כלום בעניין הזה. לא שאלתי. הסיבה היחידה שכפוף לשימוע, אמרו יגישו כתב אישום, זה עניינים של רישום, של שכר טרחה, עניינים של הלבנת און, דברים שאין להם שום קשר, לא רק לשוחד, אלא גם לא למרמה בהפרת אמונים. כלום. בהיבט הזה, הוא יצא נקי, זך, כשלג. בסדר, אני מאמין ובטוח שראש הממשלה בנימין נתניהו שנכנס לתפקיד ידע שמבחינה אסטרטגית שהוא חושב על הבחינות האסטרטגיות ואחרים לא חושבים, מדינת ישראל צריכה מה שיותר צוללות, מה שפחות טנקים, מה שפחות מטוסים. האלה שחותכים את הקופונים על הטנקים ועל המטוסים התעצבנו והלכו נגד אלה שחותכים את הקופונים על הצוללות. אהבתי. נכון? תודה רבה. צריך לחתוך את הקטע, כן. תודה רבה. אני רוצה ברשת החברתית. כן, רצה להוסיף משהו, יורם? לא. לא, בסדר. אז אני אשאל אותך. כן. תגיד לי, השמאל תמיד תוקף... בן דוד של מישהו חייב לעשות את החוזה. אבל השמאל תמיד תוקף שופטים שמשחררים. זה נורא. תקשיב, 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 תקשיב. מדהים. אני התעוררתי הבוקר, אם יש תנועה מסוכנת לחופש הפרט והיחיד, זה התנועה הפרוגרסיבית הפמיניסטית. כמובן שאני נגד אלימות נגד נשים, תאמין לי שלא הרמתי בחיי. לא על איש ולא על אישה, ומי שמרים יד על אישה, באמת. אבל הכותרת של ידיעות אחרונות מכוערת הרבה יותר. ואני אגיד לך למה. אתה כותרת שבו הם סימנו ארבעה שופטים שלכאורה מזכים ומשחררים גברים. רק לפני שבועיים תקפו את אסנת מרק, ובצדק, אני מחבב אותה, ובצדק, על זה שהיא התנגדה למינוי של איזה שופט מדין צבאי, כי הוא עז לזכות פלסטיני, וברור שזה לא בסדר, כי יש גם פלסטינאים זכאים. לא, אנחנו לא רוצים 100% הרשאות שם. אבל עכשיו את אותו כלל נכון וליברלי שהם מאמצים כלפי פלסטינאים, הם לא יאמצו כלפי הגבר השופט. ואני רוצה להגיד לך בלי שמות. אתה יודע מה? כן שמות. שני שופטים אני מכיר, כבוד השופט סולקין מבאר שבע, כבוד השופט עודד מורנו מבית המשפט בפתח תקווה. שני אנשים שנאמנים למצפונם. ואני יכול להגיד לך משפט בשקט, השבוע, היום. עם החוק מנחוס שלי, עם המרפי, הופעתי אצל אחד מהשופטים האלה ברשימה, לא רוצה להגיד מי, בתיק שבו נחשד מישהו שהוא איים בסכין על בת זוגו לשעבר, ואחד מארבעת השופטים האמיצים האלה, למרות העיתונות, למרות הלאום התקשורתי, אני פותח סוגריים, אמרתי למשפחה, אין סיכוי לשחרור, והאיש שוחרר. זכויות החשוד הם, וזכויות האדם הם מצב בסיסי של כל דבר בעולם. על מה אתם מדברים? הזכויות לפלסטיני יש וזכויות לחשוד הישראלי אין? או לכל חשוד אחר? זה נורא. אז מה זה סיכול מועמדים? לא, העניין הוא בזה. וזוהי עובדה. התקשורת השמאלנית, לרבות ובמיוחד גם הספסוף האולפנים המחבל לא תקשורתי, תוקפים אך ורק שופטים שהם קוראים להם בלשון העם סנגוריאל. כן. ולעומת זאת מוחאים כפיים כל הזמן לשופטים שמצטיינים בהרשאות ובעונשים כבדים שבכבדים. וזה הפוך מהשמאל בכל העולם. השמאל בכל העולם הוא המגן של המשפט הפלילי מהצד הסנגוריאלי. ואצלנו זה הפוך. דרך אגב, תיקח את השופטים. תסתכל על שופטים שכולם יודעים, ואין ויכוח על זה, שהם שמאלה מן המרכז, כשבא למשפט פלילי הם ראשוני וראשי המרשיעים. קח את השופטים שכולם יודעים שהם קצת קצת ימינה מהמרכז, אלה השופטים המזכים, וזה בכל בתי המשפט ללא יוצא מן הכלל, ובמיוחד בבית המשפט העליון. ודאי, ודאי. כבוד השופט, כבוד השופט אלון בזמנו היה ראשון המשחררים, גם על סמך המשפט היהודי. יש עוד הרבה הרבה דוגמאות, אני לא רוצה לתת את השמות של השופטים, על מנת שהם לא ייפגעו. אבל כשאני מגיע לדיון, ויש לי שופט עם קפה לסרוגה, אני יודע שאני הוא יהיה הומני ברוב המקרים. מעניין, טוב, אנחנו נצא חברים להפסקה קלה אחריה. אם אתם רוצים להתפלל במרחב הציבורי, על פי ההוראות, אל תגורו בתל אביב. עוד מעט. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. רוצים להתפלל בבוקר, שפטל, ובוא, לפני שנדבר על זה, בוא נראה קטע מהסיפור המרכזי, כי אירחנו כאן, בסיפור המרכזי, תושב משם, המתפללים, אדם שאינו חובש כיפה.
ושימו לב את הסיפור יחד איתו ביחד. חן ברוז. אהלן. תושב שכונת כוכב הצפון בתל אביב. ערב נפלא. טוב. ראינו את הסרטון הזה, אולי נראה אותו קודם, יש לנו את הסרטון. ממה שקורה, מה שקרה אצלכם בשכונה. דה, זה לא כל היום. נימץ מזה, נימץ. אני לא גרה בבני ברק, איך הוא לבני ברק? אני גר פה. אני גר פה. בבן יהודי, שבת? לא בבני ברק. אנחנו גרים פה, מה אתם פה? אז כמי את הקשר? איתה, אתם מפריעים לשכנים. זה לא ברור. אין לנו אופציה אחרת, אדוני. גם אנחנו לא נהנים. אנשים מתקשרים למשטרה. אבל אנשים מתקשרים לעירייה, נכון? ואתם, מה אתם שמים על זה? מותר! אני אמרתי שעזור? אני אמרתי שאני רוצה שתנקו מהם את זה מכאן, זה הכל. חן, אני מבין שאתה חלק מהמניין שם, ואתה בלי כיפה על הראש. קודם כל, קצת... אני גם לא... אני לא חושב שאני נראה כמו איזה חסיד חב"ד. זה לא חשוב, זה גם מותר להיות חסיד. כן, לא, אבל בשביל הדעת, שלא מדובר כאן... אתה יודע, אני רואה כל כך הרבה דברים. התפילה... להגדיר, באיזה יום התפילה הזאת קורית? היא תפילת יום חול. יום חול. כל בוקר שחרית. אני, אבא שלי נפטר לפני 3 חודשים. ואני אומר, קדיש, התחייבתי לשנה כמו שצריך, 3 פעמים ביום. מצאתי חבר'ה שמתפללים ברחוב, חבר'ה צעירים, כמוני. איזה שעה מתחילה מהתפילה? מתחילה בבוקר 8:30. אני אף אחד לא יכול לבוא להגיד... אין לשעות רעש, חוק הרעש. 8:30 עד שעה 9:15 עם קריאת תורה בזה. בערב אנחנו במיקום אחר, אנחנו עוברים ממקום למקום. דבר מאוד בסיסי, מאוד בסיסי בכל מקום. אנחנו בשכונה עם 6,000 תושבים, אין בית כנסת אחד. הרבה פוליטיקות מקומיות, אבל זה לא מעניין. אני כתושב, וכמוני כתושבים נוספים, חילונים, מסורתיים, רוצים להתפלל. אבל זה לא רק רוצים, צריך לומר שאתם מקיימים בעצם את ההוראות של משרד הבריאות. אנחנו מקיימים את ההוראות, ואנחנו מדברים עם עיריית תל אביב, ואנחנו כל מי שנוגע בדבר, וגם מבקשים אישורים, על פי חוק. מה אתה אומר? אני דווקא אהבתי שם, שמעתי איזה מישהו או מישהי צועקת, אתם מפריעים לשכנים, ומין קול כזה שאני לא רוצה להגדיר אותו. עצם התפילה, בוא נאמר מה כזה, עצם הכינוס לא מפריע להם. כי הכינוס נמשך 20 דקות, כיסאות פריביזורים, לא עושים רעש, לא גורמים מועקה ולא גורמים מצוקה. אני בטוח... שאם היה מדובר בכל קבוצה אחרת שמתכנסת ל-20 דקות פעם בבוקר, לא כל שכן איזה קבוצה מהצד השני, איש לא היה מתרעם. פה מדובר בשנאת היהדות. זה הכל. תגיד אותו גלידה שמגיע כל יום בקיץ, הם אומרים משהו, מפריע להם? אני רוצה להגיד לך משהו, כתבתי לידידנו מני אסיאג בספר הפנים, תכתוב לי איפה זה, אני מגיע להתפלל, הרבה אנשים מצטרפו. אני מצטרף אליך. 120 חיבובים, איך אני יורם, חיבובים, לא לייקים, ואני מודיע לברוז הזה, בסיום, תן לי את הטלפון שלו, אני בא להצטרף אליו לתפילת הקדיש על אביו. יהי זכרו ברוך. כל הכבוד לו, אגב. כן, הוא נחמד מאוד. כן. ואני רוצה לומר שיש לנו בתופעה הזאת, בצעקות כמובן, לא בתפילה, את הספסוף הצפונבוני, הפוסט-ציוני, ועוד יותר מכך פוסט-יהודי, בצורתו הדוחה ביותר שתיתכן. אני מאוד שמח על הקטע הזה, משום שזה מראה לעיני העם כולו. תראה, 6,000 יהודים גרים בשכונה, אף אחד מהם לא מעניין אותו, הוא לא מוטרד מהעניין שאין שם בית כנסת. אין, זה פשוט בלתי נתפס. 6,000... שהיום כל שכונה שמקימים חייב להיות בית כנסת. אני אומר, 6,000 יהודים גרים בשכונה בלי בית כנסת, ומוציא אותם מהכלים שכתוצאה מזה שאין בית כנסת, אנשים שרוצים להגיד קדיש על אבא שלהם שנפטר, נאלצים להתפלל ברחוב. במקום שעשו סקנדל, למה לאנשים כאלה שרוצים להתפלל בשכונה, למה לא נותנים להם מקום ראוי להתפלל בו? כלומר, בונים להם בית כנסת. במקום זה, צעקות, גידופים, בנוסח אנטישמי, בזוי. אני אומר לך שאם זה היה באיזשהו מקום בעיר אירופית, באירופה אנטישמית, לא היו מעיזים לצעוק צעקות כאלה. אני יצא לי כמה פעמים לראות בשדות תעופה באירופה, יהודים עומדים בפינה באמצע היום עם טלית. ואיש לא מעז. ומתפללים. כן.
והמקום מוצף בעשרות אלפי גויים, ואף אחד לא מעיז לבוא ולקרוא קריאת גנאי. כל אירופאית חבדניקים מניחים תפילין ברחוב. אני אומר, אני אומר. ועד שבאים למנובלים האלה מכוכב הצפון, הפוסט-יהודים האלה, הריקים מיהדות, ריקים מכל דבר שהוא יסוד הקיום של העם שלנו. בושה, חרפה וכלימה. עכשיו תשמעו מה אומרת עיריית תל אביב בעניין. אחר כך נדבר על משרד הבריאות. עיריית תל אביב אומרת כך, זה מתחיל טוב. אבל תקשיבו, בתל אביב יפו כל אדם זכאי לחיות את חייו על פי אמונתו וקריאות כנגד מתפללים אינן מקובלות על העירייה. יופי. אוקיי. לגבי קבוצת המתפללים הזו, עיריית תל אביב יפו הקצתה בעבורה חלל לתפילה במבנה בית הספר, אשר בית הקורונה הוא מר מקום זה בשטח של גינה ציבורית. לצערנו הקבוצה בחרה, לצערנו, שימו לב, הקבוצה בחרה להתפלל ברחוב ובסמיכות לבתי מגורים, ולא במקום שהוא קצה לה. כך אומרת העירייה, בלי עניין התפילה בגן ילדים, את פעילות נאסרה על ידי העירייה, למרות זאת המתפללים יגיעו להתפלל בגן. מה אומר, מה אומר, מה אומר אדון בן צור, בן חור, שכרתי ברוז, מה הוא אומר? למה העירייה מצרה על זה שהם... יש לי תשובה? יש לי תשובה. מה זאת אומרת, הקצת עליהם מקום? יש לי תשובה. תל אביב. נכון. התשובה, בגוף השאלה, עיריית תל אביב. לא סתם תל אביב, אלא תל אביב, שראש העיר שלה הוא חולדאי. ולא סתם. כן, איש, וצריך איש. לומר, ומה אומרים משרד הבריאות? מה הם אומרים? גם הם מתרבים. משרד הבריאות אומרים בצורה מפורשת, על פי התקנות שם הם צריכים להתפלל. יופי, נו, משרד הבריאות יותר חשוב מעיריית תל אביב. יותר חשוב מעיריית תל אביב. כן. תגיד לי, כל דיילים כבר, מי כבר בסיפור הזה? מה אומר ברוז הנחמד הזה על תגובת העירייה שיקצו להם מקום בגינה ציבורית? למה הם לא רוצים להתפלל שם? יכול להיות שזה רחוק ולא נוח. אני לא מתווכח. לא, מה הבדיחה? הבדיחה זה הדבר הזה. לא יראו את זה מרחוק, אבל הבדיחה זה הדבר הזה. שהתושבים שקיבלו מקום מהעירייה, כן, להתפלל בו, במקום שהעירייה תגיד, תתפללו במרחב הציבורי כי זה יותר בריא, כן. פחות, פחות מסוכן, לא עניין של יותר בריא, גם כן. יותר בריא, בלי קשר. אז התושבים היום מקבלים, היום, בערב, מקבלים מכתב, במשרד עורכי דין, כוכב הצפון, התנגדות לבקשת חב"ד להקצאת גן לתפילות. אתה מבין? העירייה אומרת לכם, יש לכם מקום, משרד עורכי דין בא ואומר, אין לכם. כלום, אל תתפללו פה, אל תעשו כלום פה. במילים אחרות, איך אמרו בסרטון? לכו לבני ברק. כן. זה מה שצריך להיות, לכו לבני ברק. לבני ברק. היהדות מרוכזת בבני ברק. את המדינה הזאת אפשר חלס לסגור. כך אומרים התושבים בתל אביב. זה לא יעזור לכם, לא בני ברק, לא בטיח, נבוא ונתפלל כל יום. מדובר בפרובוקציות שחב"ד מנסה לייצר, חב"ד, פרובוקציות, כן? על מנת ליצור תלונות שכנים ולהפעיל עוד לחץ על העירייה ולהצדיק בכך את דרישתם לקבלת מבנה הגן לשימושם, לא יעלה על הדעת גלברד עמית וקסלר, וקסלר, יפה מאוד. אני מחר שם בא להתפלל. שגלברד, עמית וקסלר, ישלחו גם נגדי מכתב. טוב, תרשו לי רק לומר עוד מילה אחת, תודה, שאתה מחזיר לי את החומר הזה. למה תמיד השמות של המשרדים האלה, האזרחיים, זה תמיד גלברד וקסלר? לא רוצה להגיד עוד שמות, עזוב. לא תמיד, אבל ברוב המקרים זה באמת קורה. אבל היום סיימו את מסכת עירובין, הדף היומי. אתם עם כל הפוליטיקה, חליפי, לא חליפי, צוללות, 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 הכל עובר. בסופו של דבר הדברים האלה עוברים. התורה אבל הייתה, תישאר. לנצח נצחים, לא יעזור שום דבר לאף אחד, הדברים האלה, ויש... כמו שאתה אומר שפטל, נשארים איתנו כל החיים, מלווים אותנו כל החיים, ולא יעזור שום דבר. ויש על זה משפט יפה יפה ביידיש. דיטוירה ונדגמוירה דצווייטזן אין דבסט יידיש אסחוירה. יפה. התורה והגמרה, שניהם הם הסחורה היהודית הכי טובה. תתפלא, הבנתי גם את היידיש. כן. סחוירה. סחוירה, תוירה וגמוירה, נו מה... אחלה סחוירה, באמת, הסחורה, ומחר כבר מתחילים את מסכת צלחים. זה מאיר רנסקי לימד אותך את המשפט הזה, לא? לא. מה, אנחנו נוסעים הרבה פעמים ביחד ברכב, וכמה יידיש קייט, כמה... ברור. גם לך, צריך לומר. השניים האלה שאנחנו נוסעים בנסיעות, אנחנו מקפידים לשים מוזיקה חסידית, שירים של שבת, והם מכירים חבל על הזמן. משפטים אחרים. אחרים, בתאר לעצמי, כן. למשל, למשל, קצר. כן. גלט שמקנישט. אומר שוורצה גלט שמקגיט. זה נהדר. לכסף אין טעם, אבל לכסף שחור יש טעם טוב. טוב, ולנכדו של בן גורון יש טעם טוב? אוי, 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 אוי. טוב, זה משהו. זו הרמה להנחתה. עזוב, עזוב, עזוב. אבל בעדינות, בעדינות, ג'פטל. הדוקטור יריב. בעדינות. שמע. יריב בן אליעזר... אז שהוא אומר שמה, אני יודע שזה כבר אין עדינות. יריב בן אליעזר ירד
למדרגה הכי נמוכה שאפשר לרדת. הוא משתמש בלשון ביבים שאפילו זהבי לא היה משתמש כלפי ראש הממשלה. אני באמת... ערן לא זהבי? אני... כן. כן. אני באמת לא רוצה לחזור על המשפט, כי באמת אי אפשר להשמיע מילה כזאת באולפן, אבל איזה, וכדי כאילו לעדן את זה, אז הוא עשה את זה באנגלית. כן. הוא לא אמר את זה בעברית, הוא אמר את זה באנגלית. עכשיו, אני אגיד לך מה מוציא אותו מהכלים, את אדון בן אליעזר. מוציא אותו מהכלים שנתניהו קיבל הרבה יותר פעמים אמון מצד העם מאשר הסבא שלו. נכון. ונתניהו עשה את זה בלי שיש לו פנקס אדום שבאמצעות... ואת כל ישראל ברשות השידור. הסבא שלו... נכון. עשה כאן דיקטטורה של הסמרטוט האדום, ונתניהו הגיע תמיד לשלטון בבחירות חופשיות דמוקרטיות, ובן גוריון הגיע לשלטון בשנת תרצ"ג על בסיס של עלילת דם מכוערת, תוך ניסיון לרצוח, כן, לרצוח שלושה יהודים באשמת שווא מופקרת שהם רצחו כביכול את ארלוזורוב. הוא לא ידע כלום על הפרשה. הוא היה בוורשה בליל הרצח ושלח מברק להאשים את הרוויזיוניסטים, ואחר כך זה היה מרכז מערכת הבחירות שהביאה את מפאי לשלטון. זה בן גוריון. אחר כך, כשבגין עלה מהמחתרת, הצורה שהוא התקבל ביישוב כולו, ביישוב כולו, הייתה מדהימה. פשוט הייתה מדהימה. ואז, באלטלנה, בן גוריון ניסה לרצוח אותו, ובדרך רצח 16 אנשי אצ"ל. 16, חלקם ירו בהם במים, בפיקודו של אחד, קוראים לו יצחק רבין. עם התותח הקדוש. כן, ואני רוצה ממש על ה... ירינו מהם בים וירינו בהם ביבשה. על הסיום, כן. דרך אגב, אופר סמודייב, שכותב לי כל יום, עם מי ליברמן ילך בבחירות הבאות? נו, באמת. לא עם נתניהו, זה לא משנה עם מי. לא עם ממשלה שיוכל להרכיב נתניהו. יכול להיות עם יזבק. זה היה יותר יכול קרוב. יכול להיות עם יזבק. זה כבר היה קרוב. ממש. כן, זה ממש כבר היה... ממש קרוב. יכול להיות עם יזבק. טוב, אני רוצה לספר... אתה שמת לב שליברמן, לפחות שנה וחצי, לא אמר מילה אחת שלילית על האויב הערבי מבפנים. מילה אחת היה משהו, לא ראי, לא זוכר שום לפחות. שום דבר. שנה וחצי, מילה אחת שלילית על האויב הערבי מבפנים. זאת אומרת, אתה רומז לתכנון הבא, שטעינו שלא הלכנו איתם פעם קודמת, נלך עכשיו? מפלגה יהודית ערבית, ליברמן את יזבק. לא, לא, לא. לא יקרה? לא יקרה, מה פתאום. לא, לא, אולי... רק לא לנושא ההפלה של נתניהו, אני חולם שהבאס ילך איתנו, עזוב. לא, לא, זה רק לצורך קבלת טובים. חלום הרטוב שלי. אחד מהם. אחד. כן, עזוב את השאר. כן, טוב, יהיה מעניין, יהיה מעניין. בהחלט יהיה מעניין. אני רק רוצה במשפט אחד לספר לכם. מוטי אמיר, שהוא היה בכיר, הוא מנהל בכל ישראל בעברו, וגם היה בעבר מנכ״ל עיריית, אנחנו רואים על המסך, מנכ״ל עיריית אריאל. יפה, אני רואה שאתה יודע. למרות שאתה לא יודע על מה אני מדבר. יפה. אז מוטי אריאל הזה ענה לרשומה בפייסבוק, ולתגובה בספר הפנים. שהייתה, נכון, לא צריך להתמקד בהם, הם לא רלוונטיים, נשאיר חזק את ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא עם חכם וכו', ואז הוא ענה כך. שימו לב, נחזק אותו בעמודי עץ עם חבלים, לא ולאשתו, כך שיהיה מחוזק למישהו. נו, בסדר, אז עוד תרגזוק, נו, עוד אידיוט. עוד הרסתה גזוק. בסדר, אני לא, תרגיל. לא יודע מה שאמרתי, אבל... אני חסיד לחופש הביטוי, אני לא מאלה שמחסיד. זה חופש הביטוי? כן, שהוא יקרא... לא, אני נגד, אני חסיד... אני חסיד של חופש הביטוי, ואני שונא צדקנות, זה הכל, זה מה שיש לי לסכם. לא, לא, אתה יודע מה הסיפור. נו. בדיוק אדם כזה יגיד לך שנתניהו הוא מסית, הוא מפלג, הוא משסה, הוא מפלג, ואני יודע מה, ואני אומר שנים, וכל איזה שאומרים את זה, תביאו לי משפט אחד. אז נותנים לך שניים. נתניהו אי פעם, משפט אחד. עורך דין ארי שמאי, תודה רבה, תודה רבה גם לכם, המשך צפייה מהנה. לילה טוב ישראל מירושלים, בירתנו השלמה והנצחית.